טוב. אני אכנס שחורת לבן, שלא נתבלבל. יש גם במפרים וכיסויים. אני מודה שיש פה בעיה שאין פה זום בזה. מודה שיש בעיה באייפון. כן. אבל לא מספיק טוב. לא, זה לא אייפון 5, זה לא שווה. אוקיי, נגרותה הזאת. מה יש? טוב. היא לא יודעת במה לבחור. סנדוויץ'. מה קרה ליד שמאל? ליד שמאל מאוד פעילה באוכל בדרך כלל. בדרך כלל יכולת רק עם יד שמאל. בירושלים דברים עובדים אחרת כנראה. מחזירה. עליכם. סנדוויץ'. לא מפוזר אחיד, תפוזרי, תמרחי טוב טוב. או, גבינה בשמאל. עוד גבינה? יש לך לחם עכשיו? כבר אין לך לחם. לא, יש, הנה הוא פה. נחתוך לך אותו.